דבר תורה קצר לפרשה, רבותיי. משה רבנו מצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא לספור פקודת בני לוי. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לספור בורא עולם? איך אני יכול? איך אני נכנס תוך האוהל? איך אני יודע לספור כל אחד ואחד? אמר, מה, אני יכול כמה תינוקות? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, משה, תעשה אתה מה שמוטל עליך. תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. הלך משה, מה עשה? אמר, מה אני יכול לעשות? לעמוד על פתח האוהל? עומד על פתח האוהל. עומד על פתח האוהל והשכינה מקדמת לפניו, ובת קול יוצאת מן השמיים ואומרת, כך וכך תינוקות יש באוהל הזה. משה רבנו אומר להם, תשמעו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני יודע שאתה לא יכול לספור. אני לא ביקשתי שתעשה דבר שאתה לא יכול לעשות. תעשה את המקסימום שלך, תעמוד מחוץ לאוהל, וכבר אני תצא בת קול, תגיד לך כמה יש בפנים. מה אני לומד עם המקרה הזה? השם לא דורש ממני לעשות דברים שאני לא יכול לעשות. יש דברים שאני לא יכול לעשות. אנחנו בני אדם, כל אחד עם הכישרונות שיש לו, המגבלויות, כל אחד עם המגבלות הזאת או אחרת. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תעשה מה שאתה יכול לעשות. אני אעשה את השאר. אני אעשה את השאר. יש לך אישה שהיא כרגע לא הרבנית, בסדר. אבל אתה תמשיך, תעשה את שלך. תעבוד על המידות שלך. תעבוד על עירת שמיים שלך. אל תהיה ירי שמיים בשקר. תהיה שירי שמיים אמיתי גם בסתר. אל תעשה דברים בשקט. השם יתברך רואה מה אתה עושה. ודע לך, אתה תעשה את שלך, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אתה תעשה מה שצריך לעשות. תעשה את מה שמוטל עליך. אתה אומר, אני לא יודע ללמוד גמרא. קשה לי. לך לשיעור תורה. תתחיל 3-4 שורות. השם כבר יפתח לך. יש לך בעוד בשלום בית? תתחיל, נפשי כאפר לכל תהיה. תוריד את הכבוד שלך, תוריד את הכבוד. ירד לך הכבוד, ירד לך, אתה תצליח. גם פה אתה תצליח. תדע לך, זה הכלל רבותיי, אדם שרוצה להצליח בחיים שלו, חייב לדעת. דבר חשוב. אני עושה את שלי, השם יעשה את שלו. בכל תחום בעולם, תחום הרפואה, אני לא יכול לדאוג לעצמי עד הסוף. השם, אני עושה את שלי, אתה תעשה את שלך. אני שומר על עצמי, אוכל כשר, אוכל בריא, אוכל מה שצריך, לא יותר מדי אוכל דברים שאסור לאכול. אתה תעשה את שלך. שומר על הבריאות שלי. ריבונו של עולם, חינוך ילדים, אני עושה את המקסימום שלי. אני לא מכניס דברים אסורים שאני רוצה להכניס. אני סומך על טלפון כשר, אני סומך על העיניים שלי, אני סומך, שומר עליהם. תעשה את שלך, ריבונו של עולם. שלום בית. אני באמת מוכל על כבודי עם האישה. לא עונה לה, לא מבאש אותה, ולא רק זה גם, עושה את מה שהיא רוצה, אפילו שהיא מבזה אותי. אנא ממך, השם, תן לי את השלום בית. אני עושה את המקסימום שלי, עשה את שלך. ואתה אומר לקדוש ברוך, ריבונו שם, אתה רואה מלמעלה, אתה בוחן כלאות ולב. אתה יודע שאני עושה את המקסימום. אז תעזור לי. ותראה, זה כלל. וזה הבטחה. אם אתה עושה את שלך, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. ותראה סייעתא דשמיא גדולה.